ברוכים הבאים, עסקו לשנים רבות, נעימות וטובות, צבא שמחות, שם ימחה בכל אשר תעשו. אנחנו הולכים להתחיל, אם ירצה השם, סדרה יפה. בעזרת השם נדבר עכשיו, בשעון קיץ קצת יותר קשה, כי נכנסים אותו לחודש אלול, ואז גם הסליחות, לא יודע כמה זה יהיה פרקטי, אבל זה יהיה מאוד פרקטי בחורף, בעזרת השם. שאז אני יכול לתפוס את בית הכנסת עם הקהילה בנתיבות בנחל בין 4 ל-6, ואז נוכל בסביבות 6:30-7, נראה זמן שיהיה תואם עם הרב אמיר, נרוץ על סדרה יפה בעזרת השם, בונה מאוד, איכותית מאוד, ומלאה וקדושה בערכים נכונים וברכה מרובה. בעזרת השם, המיקום של השיעור יתואם עם הרב אמיר, מדי פעם, נברך את רבי צוריאל שלנו, את הרעיה היקרה, את המשפחה הנפלאה והחשובה הזאת, ברכה בבית, שמחה בבית, ירבו שמחות בבית הזה, ירבו שמחות ביישוב כולו, באזור כולו, זה כל הקהל הקדוש הזה, הקדוש ברוך יוסף ככם 1,000 פעמים, ברכה, שמחה, שכינה, שלווה, יפרוק מעליכם כל מועקה וכל תרדה, בפרנסה, זיווגים נכונים, הגיעו הילדים לפרקם, הבנים והבנות, זכו להקים בתים קדושים, זמן לכם חתנים קדושים, קלות צנועות, צדקניות, ויהיו בתים יפים, מלאים כל טוב, בנים ובנות, נכדים ונינים, זרע קודש, ברכה, שמחה, בריאות ופרנסה, אמן כן ירצו. בחרנו להתחיל את ספר יושר דברי אמת. למה? זה אחד מהמפתחות הבסיסיים ביותר לכל עולם של חסידות. אור שיבת הימים, אדוננו הרבי ישראל ועל שם טוב, זכותי הגן עלינו, זכה להעמיד 60 תלמידים שכולם היו בעלי נשמות דאצילות. כולם היו בעלי רוח הקודש, כולם היו בעלי מדרגה נדירה מאוד. הרב, תלמידו, רבי דוב ברב מגיד ממזריץ', העמיד מעל 300 בעלי רוח הקודש, בעלי נשמות דאצילות. כלומר, פי 5 ידות מהרב. דוגמה, אדוננו אדמור הזקן בלתניה, נגיד רבי לוי יצחק מרדיצ'וב, האחים הקדושים רבי אלימלך ורבי זושה, ועוד כיוצא בזה, מעל 300 כאלו, כולם היו אחד אחד, כולם היו תלמידים של המגיד הקדוש ממזריץ'. אחד מהם, זה המחבר הזה רבי משולם פייבוש מזבריזה. הוא היה חסידה קדישה, והוא בנה בספר שלו, למעשה כאן, הוא נתבקש מראשי החבורה, לכתוב כמה יסודות מהתורה של הצדיק. תודה רבה. הוא ביקש, נתבקש מהם לכתוב כמה יסודות. אם ליקוטי מוהר"ן קומה 9, ותניא נגיד קומה 15, זה קומה 2. אני לא מאמין שאפשר להבין את העומק של הכוונה של רבנו נחמן או של בעל התניא ושל ספרים כל כך חשובים בלי להיות מונח ביסודות שהוא טומן. יש לפחות 2 שאני יכול לומר שהם יסוד לכל תורת החסידות, זה הרב יושר דברי אמת ופי הצסנה. מתחיל בחובת התלמידים, קומה 2 הכשרת האברכים והעלאת בני מחשבה טובה. 5 ספרים. אצל צדיקים בעלי ראייה, בעלי רוח הקודש, החמש ספרים של פייצסנה קוראים להם שם נרדף, מדריך לרוח הקודש. סליחה על ההגשמה. גם רוב העולם שלומד אותם, הוא שט על פני המים. סתם ככלל בתורת החסידות יש לדעת, שהיהלומים נמצאים בעומק. בנגלה של תורה, יש הרבה תיקון בגרסה. עצם הקריאה מועילה מאוד. בחסידות זה לא הולך ככה. כמה שיעמיק יותר ויעמיק נכון, נמצא מטמונים. זה תמצית של יין ישן, של המון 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 חלקים, וכל המבואות הרוחניים, להבין ולהכיר את נפש האדם. מי שלומד את התורה הקדושה הזאת, הוא מקבל כלים,
חדשים לגמרי. המבט שלו לחיים, המבט ל... אולי לכל נדבך בחיים. ולכן כן נכון לקחת את הדברים במובן הנכון למקום הנכון. השיעור הזה יהיה שיעור מאוד בונה בעזרת השם. ואתם תראו משיעור לשיעור שומרים למקום מאוד מיוחד. משנה תפיסה על החיים, משנה מבט. הרבה חלקים שנראים לכם לפני השיעור אפור, אתם תראו פתאום לבן. הרבה דברים שראיתם בעין לא טוב, פתאום תראו בעין חדשה. המבט מקבל חדות מאוד, בהירות מאוד, ושמחה גדולה. ולשמחה אין מחיר. שמחה שבאה מנקודה פנימית, אין מחיר. היסוד של הדברים שלו, שהאדם נולד על הר גבוה. אנחנו מיד מתחילים לקרוא בפנים. אדם נולד על הר גבוה. ועוד רגע נראה את זה גם בפנים. משל, למה הדבר דומה? אחד, לוקח מונית. מזמין נהג מונית, מוקח אותי בבקשה להר הג'רמק. למעלה, עד מירון. טוב, שילם מה שילם. משכים כיסא ישן כל הדרך. הם מגיעים למעלה לראש הצוק, נהג מהיר אותו. הנהג אומר לו, אתה יודע אדוני, אנחנו נמצאים על אחד ההרים הגבוהים ביותר במדינה. אבל מה פתאום? אתה מדבר שטויות. למה אני מדבר שטויות? הכל כאן מישור. נכון, זה מישור אבל שעל ההר. מה? זה מישור שעל ההר? הנהג מוסיף אומר לו, אני נהגתי, אני טיפסתי את העליות, אתה ישנת. מתי הלקוח כן יודע שהוא על הר גבוה? שיתחילו את הירידות. יתחילו את הירידות, ירידות, ירידות. אתה רוצה לומר שאנחנו היינו שמה? כן, בטח. ככל שהוא ירד למטה יותר, הוא יעקל באיזה גובה הוא היה. להבדיל, יהודי נולד על הר גבוה. הוא לא צריך להרגיש גאווה, הוא נולד על הר גבוה, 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 גבוה. מעצם היותו יהודי. זה רק אחרי שהוא יעשה עבודת נפש עם עצמו, של ביטול והכנעה וענווה אמיתית, הוא יתחיל להבין למפרע באיזה הר גבוה הוא היה. פה נכנסים כבר להרבה נדברים. לפני שניכנס, בוא נקרא בפנים. מה עשית את דבר האמת? מתורת הבעל שם טוב הקדוש. אני הכותב למען אהבת אמיתי, אני קורא את זה בשביל הרצף של האותיות, כל אות למעשה היא תבנה לנו עוד כמה נדבכים במוח, בנפש, והיו בהם הרבה הרבה תועלת בעזרת השם. בפרט בשירוץ על הסדרה הזאת, אתם תראו שבחצי שנה, זה יביא אתכם למקום, מה שהרבה לא תפסו בעשר שנים, יעשו בחצי שנה הזאת, בעזרת השם. אני הכותב למען אהבת אמיתי, וראי, שמעודי גדלתי עמו בתורת השם, יראתו, לפיקת שכלנו, וגב התורה בינינו, זה המרחק טכני של מרחקים גיאוגרפיים שהיו אז. בעת היפרדים מאיתו, ביקש מנהלות על הכתב יושר דברי אמת, זה מה שמקשו החבורה, שהוא יכתב להם תמצית מכמה נקודות שהוא למד מפי המגיד ממזריץ'. באמונה יושר דברי אמת, באמונה נשמע מפי משכילי הדור, אנשי מופת, בעל רוח הקודש, אשר עיני ראו ולא זר. כי מלאך אלוהים פחדם ויראתם וכולי מעיין אחד שתו עלו אלוהי רבי ישראל והשם טוב הקדוש תראו בהשגחה פרטית שמזיקה אותו להתחיל את זה בלילה הזה שהוא הילולת ארי הקדוש רבנו ארי הוא היה למעשה גלגול של רבי שמעון בר יוחאי רבי שמעון בר יוחאי היה גלגול של אחיה השילוני אחיה השילוני כתב הרמב״ם היה מיוצא מצרים הרמב״ם כתב, אחיה השילוני, מיוצא מצרים היה. בביציאת מצרים, היה אחיה השילוני בן 10 שנים. בן 10 שנים היה, אז אולי בגזרת מרגלים. הוא זכה להאריך ימים, הוא ראה את קריעת ים סוף, תראו איזה כוח, ראה את מעמד הר סיני, 40 שנה במדבר, נכנס לארץ, אז הוא היה בהנהגה של משה,
המשיך בהנהגה של יהושע, המשיך בהנהגה של פנחס, בהנהגה של הזקנים, של אלי, של שמואל הרמתי, של דוד המלך, הוא סמך בבית דינו של דוד, שימש אחר כך אצל דוד, אצל שלמה, ואחר כך אצל רחבעם. היה קרוב ל-400 שנה, אולי יותר. כל השנים האלו, ואז אף אחד כבר לא היה. זולת פנחס. מה הקשר פנחס? סבא עליו השלום רבי חנניה, פעם הראה לנו ברלב"ג, שהביא, אצל פנחס נאמר, לפנים היה השם עמו, אחרי המקרה המצער שקרה שם, במפתח הגלעדי, אז הסתלקה שכינה ממנו. ואז פנחס התבודד ביערות מעל 200 שנה. האריך ימים. אחרי 200 שנה נגלה עליו השם עוד פעם, לצאת. חזר לעם, והוא יצא בתור אליהו. פנחס הוא אליהו. הוא יצא לעם, והיה תמיד נביא מוחזק. גם בהתחלה נביא מוחזק, גם אז נביא מוחזק. נביא מוחזק, אנחנו מצווים לשמוע לו, כל מה שיגיד, רק שהוא מוחזק באמת. פנחס ודאי שהיה מוחזק. איך קוראים לך? אליהו. היחידי שזיהה אותו זה אחיה השילוני. אבל אחיה אמר, אם הוא אמר אליהו, השם אמר לו, להגיד אליהו. פנחס, הוא אליהו, הוא בעצמו אליהו. והוא יצא לעם. הוא יצא אליהם, והיה שליח להושיע את עם ישראל בתקופה ההיא. והוא ליווה את עם ישראל בכל שלב. והוא אליהו נביא זכור לו טוב, שתגלה עלינו במהרה בימינו. נפטר שלמה, הגיעה המלכות של רחבעם. היה משבר שם, כל אחד למד נביא. פנו אז לרחבעם, שיעזור להם במיסים, היוקר של המחיה גדול. הוא אומר לו, תשמע, אנחנו לא יכולים לעבוד ב-50% מהרווח שלנו, ידע לקופת המדינה, יש לנו אישה וילדים, משפחה ומשכנתה, לפרנס הרבה דברים, תבוא לקראתנו. יותר מזה, אם הקופה של המדינה הייתה ענייה, חירשתי, אבל היה תקופה עשירה כמו של שלמה המלך, למה צריך להכביד עלינו במיסים? תן לנו לחיות. קח 10% מיסים, נכבד אותך, אנחנו לא נשקר אותך, אבל למה תיקח לנו 50% מיסים? זה קשה לנו. יש שתי שותפים בעסק, 50% הולך המדינה, תחלוק עכשיו את ההוצאות, מה נשאר להם לחיות? בקשה מאוד לגיטימית. הוא עשה טעות. הוא התייעץ עם הזקנים לגדולי תורה. אמרו לו, תבוא לקראת העם. תכבד את העם. תהיה נאמן להם, תהיו נאמנים אליך. תחסוך תקלות. תלמד מהדור הקודם, תקלות שעשו, אל תחזור עליהם. תהיה חכם. תהיה חכם. טוב. יש לו גם כמה חברים בני 18. מלאים קוצים. מה אתם אומרים? מה? תראה להם מה זה. תגיד להם, אבי יסיר אתכם בשוטים, אני אסיר אתכם בעקרבים. סיכמו 3 ימים, אחרי 3 ימים באו כל העם. במקום שישמע עצת הזקנים, הזקנים יש להם מעלה. שיער לבן, הוא לא נולד סתם. זה ניסיון בחיים. לניסיון אין מחיר. בתורה הקדושה, הכבוד הכי גדול שיש זה לזקנים. זה ניסיון, ניסיון זה חוכמה. עד שאמרו רבותינו הקדושים, צעירים יאמרו לך תבנה, זקנים יגידו לך תסתור, תסתור. הזקן יגיד לך תשבור, צעירים יגיד לך תבנה, שמע לזקן, תשבור. כי השבירה של הזקן זה בניין. העין שלו רואה מה שאתה לא יכול לראות, כלומר אומרת, רבי יוחנן, אבל מהדר סבא דארמי, רבי יוחנן היה מכבד זקנים גויים. אתם יודעים למה? בשביל הנחר פתקה ידעדו עליה.
הוא זקן, אני בן 50, הוא בן 80, יש לו 30 שנה יתרות עליי, ו-30 שנה לא רואה מה שאני לא ראיתי. מה זה משנה מה הדעה שלו, מה ההשקפה שלו? יש לו חוכמה. הניסיון הזה שווה יותר מזהב. לניסיון אין מחיר. ניסיון זה חוכמת חיים, וחוכמת חיים אין מחיר. אבל הוא לא שמע עליי. זקנים, גדולי הדור, סנהדרין, בעלי רוח הקודש. הלך בעצה של הצעירים. זה כל כך כאב לעם. יצא קריאה אחת פתאום בכל העם. אין להם חלק בדוד, ולא נחלה בבן ישי, איש לעולה, ישראל, ואז נקרא עם. 10 שבטים, רבותיי, ל-90% מהעם כמעט, הלך בקצה אחד. 2 שבטים, יהודה בנימין נשארו איתו, וגם זה בקושי גדול. ומה זה הסבל גדול, והצער גדול, מחלוקת שהיה מחיר של הכבד מדי. תראו מה זה, מה זה סכנה? להזניח הצעה של המבוגרים. לפעמים הורים אומרים לבנים שלהם משהו. וילדים צעירים, נו, טוב, מתחילים לדווקח, להתאמת, פתאום יש עם קצר. הם לא מבינים מה האינטרס להורים. איזה עניין יש להורים? האינטרס אחד יש להם שהבן יהיה שמח, שהבת יהיה שמחה, שיהיה להם טוב בחיים. הורים נורמליים לא מונעים אינטרס. האינטרס שלנו תורת הילדים, להבדיל, ילד קיבל מכה, תגידו לי את האמת, למי יותר כואב, לילד או לאבא ואמא שלו? בטח לאבא ואמא. להורים כואב פי 100, מה זה? קשר של הורים זה קשר נצחי, מה? מה שיכי תוקח בכלל? יצא רשותם מסכן, מה יעשה? הורים יש להם דאגה אמיתית לילדים, יש להם דם. הם מונעים מתוך דאגה אמיתית, כי הורר, אדם בן 40-50, הוא אוטומט 3-4 צעדים קדימה. דרך אגב, יש משהו מעניין. מגיל 30, זה אבא אמר לי פעם, זרימת אדם מגוף, צריך לזרום יותר במדינות. גם החשיבה מתחילה להתייצב, להתיישב, זה נקרא ימי העמידה. עד גיל 30 עוד ימי העלייה, פרלמנט ככה, קצת פרקטיבי. גיל 30 מתחיל להירגע. השני ראיתי במבחן האישי שלי, 32, 33, יש כאלה 34, בעיקר 33, זאת צומת שראיתי אצל אלפים, משהו משתנה בחשיבה גם. וזה בסדר, זה חלק מהחיים. בעולם הנפש לומדים, בדרך כלל כל עשור משתנים כמה קידומות. 20 ו-30 ו-40 ו-50 ו-60 ו-70, 80 עד 120. בכל עשור משתנים כמה וכמה דברים. לא נושא שאתם רוצים להיכנס אליו עכשיו, אבל זה תורה עמוקה מאוד בכל עולם הנפש בכלל. יש הרבה הרבה מה לומר בזה. זה מתחיל מגיל 0, 2, 4, 6, 9, 11, המון המון. תחנות ומצבים, יש לזה הרבה הרבה משמעויות, רק זה לא נושאים שאולי בהמשך לא נצטרך להיכנס כדבר שבמילא, כי זה מסלול שהביא אותנו לשם מסתם, לא עד השם. הוא הלך בעצת הצעירים ושם הוא איבד את רובם, ואז זה כבר הלך חזור. רובם תפס את המשכות, רובם היה חריף מאוד, הגאון גדול, אבל התאווה של הכבוד, אכלה אותו. פתאום התעוררה שאלה. מחר יבוא עם ישראל לרגל, פסח שבועות סוכות. ומגיע חג סוכות, אחת לשבע שנים, מצוות הקהל. כל שנה ברגל מגיעים מיליונים, אבל בהקהל, שנה של הקהל, כל העם מגיעים. גם תינוקות בני אומן. מגיעים עשרות של מיליונים, יותר פי כמה וכמה. יש לנו הלכה, אין ישיבה בעזרה, אלא נלכה בדוד. מי שבעזרה, רחבם, כי הוא בן של שלמה, בן דוד. ירובעם איפה יושב? לא יושב, חמוד בחוץ. אז מה כולם יגידו? הנה זה המלך, וזה המורד, אז ימרדו בו.
כלומר, אני חייב לעשות קומבינה. עם הפוליטיקה הראשון. מה עשה? התחיל להתפלפל. בית ופי התחלפות, התבלבל. התחיל לעשות כל מיני תחכומים, שמה שכתוב בתורה, 15 לחודש השביעי, שזה חג סוכות, זה לא הכוונה לשביעי, זה לשמיני. שביעי זה תשרה, שמיני זה חשוון. בתתווה בחשוון, זה חג הסוכות. נו, עוד היה שולחן ארוך, לא היה ספרים כמו היום. מי הכי מוסמך בדור? אחי השילוני. אחי השילוני זקן, זה 400, כמעט 500 שנה. ראה את משה רבנו, שמע מעמד הר סיני, מפי הר סיני, מפי הגבורה, ראה כל כך הרבה דברים, שימש כל כך הרבה צדיקים. אם היום יעמוד לנו אדם, מהדור של האריזל. ראה כל כך הרבה, מי לא יעמוד בתור לגיע אליו? מה שיגיד, כולם יגידו אחריו אמן. למה? מה קרה לך, אדם 450 שנה, מי יחלוק עליו? ככה לפני 400 שנה היה ככה, לפני 300 שנה היה ככה, לפני 200 שנה אני זוכר ככה, לפני 100 שנה היה ככה. מי ידוקח איתו בכלל? ואז כבר הוא היה ישיש ממש. עיניו קמו מלב, הוא כבר היה יוצא מהבית, רוב הזקנה. היה ישיש מדי. הוא עשה לו איזה בלבול, והחתים אותו על מסמך. עד שירד לו הסימון, הוא שיכפל את המסמך, אלפי פשקבילים בכל העולם. יצא משם תקלה. הלך וסגר את הדרכים לירושלים, שם שומרים, מי שיעלה יהרג, בר מינן. הקים שתי עגלי זהב, ודנו בבאר שבע. פה היה ריסוק גדול, ריסוק נורא. גם חטא והחטיא את הרבים, מסכן. תראו רק כבר העבר אותו. אז זה היה כאן טענה בשמיים, קצת על אחיה השילוני. איך נגזר עליו לבוא בגלגול. גלגול זה הנשמה בעצמה, זה הוא בעצמו, רק בגוף אחר. הוא חזר בגלגול של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי הוא בעצמו אחיה השילוני. כמו שכותב בעידרא דברין לה דוכתאי, רבי אחיה השילוני. עבר מה שעבר, לא אריך שיוכל להיכנס לעניין עצמו, ואז הוא לא יש, עד ערוב ימיו, עשה הרבה הרבה צעדים, והיה חסר להשלים את המלאכה, חזר בגלגול נוסף, פעם שלישית, רבנו אריה הקדוש. בערוב ימיו של הארי, בימיו האחרונים אמר להם, תזכו יחזור שוב, חזר פעם רביעית, אבא שש. אבא אומר, רבי יורם מיכאל זכור לטוב, זכות הגן עלינו. עלית למרום, שבית השבי. כשמשה רבנו עלה למרום, שבה שבי. מה זה שבי? משה רבנו ראה שכל הסודות התורה, כל הרזין דאורייתא, ורזין דרזין, מופקדים ביד נשמה אחת, שסימן שבי. שמעון בר יוחאי, יצחק בן שלמה, ושלום בר יצחק. זה גם שמעון ברוך רבי שמעון ברוך הרשב"י, הארי הקדוש והרשש. כל אחד איפה שהיה בעולם, איזה ארץ, איזה עניין, פחות אטרקטיבי כעת. לכן זה לילה גדול מאוד. למה רצה השם שדווקא בתוך תשעת הימים יפטרו הצדיקים האלו. שימו לב שהשבוע של תשעת הימים, כל יום, דמות הוד ענקית אחרת במהלך הדורות נלקחה. אבא אומר, למתק את הדינים של הימים האלו. למשל, א' באב, יום הילולה של אהרון הכהן וגם אלעזר בנו. אהרון הכהן ואלעזר בנו, שתיהם נפטרו ב' באב. ההילולה היחידה שנזכרה בתורה מפורש זה הילולה של אהרון הכהן. מה התכונה שלו? אוהב שלום, רודף שלום. אומר במדרש, אחרי המיטה של אהרון הכהן הלכו כל עם ישראל, אבל חוץ מזה הלכו 80 אלף זוגות
כלומר 80,000 בעלים, 80,000 נשים, ויחד איתן 80,000 ילדים שקוראים להם אהרון. מה זה 80? 80 גמטרי היסוד. כל ה-80,000 האלו עמדו על גט, ובא אהרון הכהן חיבר ביניהם. לא רק חיבר ביניהם, אלא גרם להם להכפיל אהבה לאהבה. שחרר להם את כל המשקעים של העבר, בנה להם את הבית מחדש, תראו את הכוח היה לו. בנה להם את הבית מחדש, שיקם את הנפשות, והפך אותם להיות אוהבי אמת. וכל ה-80,000 קיבלו על עצמם, שהבן הראשון שיוולד אחרי המשבר יקרא על שמו, וקראו אותו אהרון. 80,000 אהרון, אנחנו אחרי המיטה שלו. תחשבו לכם על זה. יעלה על הדעת ככה. איזה זכות זאת. ניסיתי סתם לחשוב. מחשבה של ידיעות. תחלק 80,000 במסכת חיים. כמה זוגות היה צריך לעשות ביום? זה לא נתפס. קל לדבר. יש לו בית לוקח 3 שעות. יש לו בית 300 שעות. שמצילנו, זה לא. מוחות ודעות לא שווים. יש מצבים קלים, מצבים עדינים. זה לא נתפס. עכשיו היה בדור, עכשיו, דוקטור אלי שוסיים. אני קורא לזה אחרי צדיק לברכה. יושב ראש מייסד של ארגון נפרד. נפטר עכשיו לפני כמה שבועות, אולי חודש. 80,000 תינוקות הציל. מהפלות. אתם יודעים מה זה, איזה כוח זה? אתה יודע מה זה 80,000 הפלות? למנוע. כשאני הייתי עובר, חודש 5 אמרו לי, אמא שלי אין דופק. חליגה. ולחמו עם אמא שלי להוריד. והיא הייתה חזקה, תזכר לטוב. רופא תחיל לצעוק עליה. אז היא אמרה לו משפט. הוא והבנים הנכדים שלו דרכדו על הקבר שלך. כמו, אתה כוחה. אמרו לך את עברת לי ככה. מה קרה לך? כי המדל שלה. יש לה, תתחילו לשכנע אותה. אמרו, יש לנו רב. בבא סאלי, הרב של הבית. הבא לך בבא סאלי. מה פתאום? זה שלי, לא לגוע בו. אתם יודעים כמה כמוני יש? ואתם יודעים כמה כמוני יש, שלא זכו לעבור דרך צדיקים. איזה רופא קרח, לא יודע מה נשאר לו בזמן. החליט לקבל את ההחלטה, מה אחת תוריד? זה עוד פעם, זה הסוגיה שלי מקודם. שטיפת מוח על שטות. אומרים לאישה, אתה יודע, יש שם נקודה לבנה. אחת ל-300 מיליון, זה תסמון הדאון. כבר החליטו שהילד שלה זה אחת מ-300 מיליון. כולה רופאה, רוסיה, שמנה, 200 קילו, אוכלת מדוזות, מאיפה יודעת? נו, מה אתה מקשיב לה בכלל? אני ישבתי עם אבא שלי לפני איזה 20 שנה, חברו אותה הרבה שנים. 30 שנה כמעט למד. פתאום בא מישהו בוכה. אבא לוחץ לי ברגל, הוא תראה עכשיו אטרקציה. מהדלת, הוא מעף, היה רואה בן אדם זה אותו 300 קילומטר. הרב, עכשיו יהיה אולטרסאונד, אמור לי, יש לו 4 רגליים, חייב להוריד אותו. הוא בוכה ואבא שלי צוחק. עכשיו זה מרוחת, הוא אדם בן 30, ככה, בוכה את זה, לא יודע. אמור לי, יהודי, יש לך תאומים, שתי בנים זכרים צדיקים. לא אמרו שאחד 4 רגליים. אתה לא ביחיני, ביחיני יש פרות. יש לך 2 ילדים יפים. מוסף ירצו תאומים יפים, מה? עכשיו תבינו, השם עשה טבע, מה שאישה הרה תחשוב, זה נהיה בטבע של העובר. למה חוששים, הנה מחר, שבוע שעבר כל עם ישראל סיים מסכת יומא בדף יומי, נכון? כל אחד שלמד דף יומי למד, אישה עוברה שהריחה, בכיפור, פתאום מרגיש שהצירים יש לה, מה עושים לה? לא חשים לה? כיפור היום, אם נרגע, הוא יפה. אם לא נרגע מה עושים, מיד תפתח את הצום, תן לה עכשיו לאכול. אפילו חס ושלום, אסור לומר, דברים אסורים. זה פיקוח נפש. למה? למה?
תשמעו כלל, מה שהעוברה תחשוב, היא מכניסה את זה בטבע של העובר. דוגמה, אישה מעוברת שתשמע מוזיקה, אם זה יזמר עיר השמיים, צדיק, יהיה לו נפש מוזיקלית, יש לו אוזן מוזיקלית, הוא יהיה שמח מאוד, הוא יבין מצוין, הוא לא צריך ללמוד מוזיקה, הוא, בטבע שלו זה יבוא לו, ואם הוא תמיד חכם, הוא יגיע לו גם לרוח הקודש עם הנפש הפיוטית שלו, משמחה שלו. ואם היא תשמע שירי הרס, חלילה, לא צריך להמשיך, היא נשאר בנבוי האחר, למה יצא מהדרך, הייתה משמע לו שירים אסורים. אם הנפש שלה, היא תיבר על כל מיני תאוות רעות, היא מולידה בו את התוואים האלו. אבא הרב, רבי יורם מיכאל זכותי הגן עלינו, בתפיסת עולם שלו, תראו, אתם רוצים את תפיסת עולם? תראו מה זה. הוא היה אומר את המשפט הבא, אישה מעוברת תהיה בעיניך כמו היכל של ספר תורה. העובר שברחם זה ספר תורה. תראו את הסתכלות. עכשיו, להבדיל למה הדבר דומה. אם הלכתי לנגר, שמע אדוני הנגר, אני רוצה להזמין ארון הביתה. איזה ארון? שמע, יש לי קיר 4 מטר. אני רוצה, תעשה לי כולו ארון. או יופי. בא לוקח מידות, אורך, רוחב, גובה, עומק. מה גוון? איזה עץ? איזה עץ? סגרנו כל הפרמטרים. סגרנו מחיר. נגיד לומר, 20,000. מצוין. יופי, תודה רבה. כך, עכשיו 30%, 50%, סגרנו. תגמור את העבודה, תקבל עוד 50% או 70%. בסדר, מקובל, נכון? בסדר, יפה. שילמתי לו מקדמה, בחרנו כמו שבחרנו, נכנס לעבודה. הוא צריך עוד חודש לבוא להתקין. איך יראה לכם, אם עוד ימיים אני אבוא אליו לנגריה ואני אצעק עליו, תגיד לי, אתה נורמלי, הרסת לי את כל העצים, למה אתה חותך אותם? תגיד לי, אדוני, מה אני? אני צריך לך עצים או ארון? תשאיר לי את העבודה. מי הנגר, אני או אתה? אני לא יכול להתערב לו בעבודה. תן לאומן לעשות האומנות שלו. אני אתן לנגר חודש, אני בטוח שאחרי 3 שבועות כבר יעמיד את הארון, עם הצבע בתנור, עם כל הפרמטרים שסיכמנו, עם עוד המסודר, בטח שהוא יכבד את עצמו. הוא ידאג גם לאינטרס שלו, הוא שומר על השם טוב שלו. לפני 21 שנה, עשיתי מטבח. בבית. לפני 2 שנים כבר מטבח, נרכב כולה צריך להחליף. את האמת לא חיפשתי מקומות. הלכתי ישר לנגר הקודם. העבודה הייתה כל כך טובה, כל כך נעימה ונפלאה. הלכתי ישר אליו. שמעו שאני צריך מטבח, הציעו לי עוד 12 הצעות. בכלל לא ניסיתי אותם. נגיד לכם משהו? במהלך השנים האלה שלחתי לו אולי 300 לקוחות, ככה באקראי, כי לחרי, למה? שם טוב. והוא לא יחזב אף אחד. אז מי רוויח? אני הוא. בטח שהוא רוויח. יש לו אינטרס. מה האינטרס שלו? שם טוב, טוב, שמי, שמן טוב. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא נתן עובר. לוקח 9 חודשים לבנות אותו. יש חודש שהחלק הזה נבנה. חודש מיני למשל זמן שהריאות. אתה יכול להגיד, יהיה לו ככה וככה. עוד לא גענו לשלב הזה. כל דבר, יש לו את הזמן שלו, את השלב שלו. תחשוב טוב, תראה טוב, תקבל טוב. שאותה רופאה, שאוכלת מדוזות, אומרת לאותה אישה, תשמעי ככה וככה וככה. גם אם אין, ברגע שהיא מנקרת לה במוח, המציאות שזה מנקר במוח, גם אם זה לא קיים, זה יוצר את המציאות הזאת. אחרי מה צריך לחשוב? לחשוב טוב. זאת ועוד. למה? אם כבר אמרתי, זה לא קשור לשיעור, אבל אם כבר אמרתי, אני אגיד בזה עוד מילה. למה בדרך כלל דעת התורה, לפחות שלי, להימנע מרוב הבדיקות בהיריון. רוב הבדיקות, השומר בתאי משם שלא נצטרך, אין מה לעשות. יש בדיקה אחת בכל ההיריון, שיש לה משמעות שאפשר לטפל בזה. זו בדיקה של העמסת סוכר, בחודש 7 או 8.
יתר הבדיקות אין להם שום משמעות, עד גבול ספק נזק. כמות הקרינה בכל בדיקה היא נוראה. למה צריך את זה? מקום כל כך צנוע, כל כך אישי, הקדוש ברוך הוא יישא עליו, למה כל סטאז'ר צריך לחטט שם? אם אין צורך ממש מאלץ, למה צריך לגוע בזה בכלל? למה צריך לדבר על זה בכלל? כאבים, בסדר, יש דברים לגיטימיים שקורה, יש התרחבות של העצמות, התרחבות של המערכות, יש התקדמות של המערכות, בסדר. גם יש דברים פשוטים, אתן לכם דוגמה, יש צירים ויש צירים. יש צירים כואבים, ברמה של ציר לידה, מקפלים מכאבים, משתקים מכאבים, אבל הם לא מקדמים כלום ללידה. זה רק כאבים לשם כאבים. השורש שלהם, אתם יודעים מהו? חוסר נוזלים. אישה הרה, שתשתה 20 כוסות מים ביום, וחוסכת בערך 100,000 צרות כל הרעיון שלה. פשוט מאוד. מעניין לעניין באותו עניין. כל אישה, עם כל מערכות של אישה, שתהיה נבריות, שרוצה להזן את כל מערכת ההורמונים שלה, ולחסוך 80,000 בעיות, שתקפיד על פת שחרית כל בוקר, תזכרו אני אומר לכם, לפני 8 בבוקר, לא תחרה לחמניה וכוס או 2 של מים. מספיק. כל המערכות התאזנו לבד. שינה מסודרת, 20 כוסות מים, פת שחרית מסודרת, היא חוסכת בערך 80,000 בעיות. פשוט מאוד, לא צריך שום תרופות, שום בלגן ובדיקות, חבל. תחסכו הרבה הרבה דימומים והרבה צרות והרבה גומות נפש. תחות חיים מתוקנים, על פי התורה, איזה יופי זה השתבח שמו, תעשי נטילה, תברך בחרנה, בלכת המזון, יבוא פרנסה, יבוא שכל, יבוא ישוב הדעת, ברכה בו, כל העניינים. לכן לא צריך הרבה להרבות. אפשר פעם בחודשיים, זה אולטרסאונד בטן רגיל, כאילו לא, לא שצריך לו יותר לה. אם שואלים מנה גם מזה עדיף. אבל ניקור מי שפיר, בדיקות גנטיות, זה נזק עצום. סקירה מוקדמת, סקירה מאוחרת, זה 100% נזק. אין בזה שום תועלת. גם אין בעיות מולידים בעיות. לא צריך, לא צריך, לא צריך. תנו לו אומן שיעשה אומנותו, ויוצא אחלה סבבה. השתבח שמו ילדים יפים ובריאים ושמחים. אבותינו ידעו בדיקות בכלל. אמותינו בחוץ לארץ ידעו בדיקות, לא ידעו כלום. השם שלח ברכה, תודה להשם, זהו, תפילה, לא יודעים כלום, הכל צנוע, הכל נסתר. יום אחד מזל טוב, נולד בן, מזל טוב, מזל טוב. זהו, מה קרה? כלום. יותר מדי החליטותים לא טוב, מה שצנוע ישר צנוע. לכן זה דעת תורה נכונה. יש דברים שמרו בגמרא, זה פחות שייך דבר בציבור. עניינים שבינו לבנה צריך יותר לשקול ולהיזהר. שליש ראשון, צריך הרבה יותר זהירות. שליש אמצעי יותר קל, שליש אחרון מצוין. אם צריך יותר רחבה אפשר בפרוטרות אחר כך. אבל אלו כללי יסוד שבונים בית. נחזור לעניין. אז הערב הזה הוא ערב גדול מאוד. שילולה של רבנו אריה הקדוש. שהוא יעמוד השיטרה שכל עולם של פנימיות זה תורה הקדושה. שהוא עולם הקבלה והחסידות בכלל. גם הבעל שם טוב השתלשלות. פועל יוצא של תורת רבנו ארי, אלא של הורדה של עוד כמה פסים למטה מהשורה, השתבח שמו. למשל, אמרנו אהרון הכהן ורבי אלעזר בנו, רבי שמשון מהסטרופולי, שמקום דמו, יש לו את הסגולה של ערב פסח, היה מקובל אלוקי, היה חסידה קדישה, גם הוא גימיל ואב. רבי רפאל אנקאוולו, של חכמי מרוקו, גם גימיל ואב. דלת, היום היה הרמה מפנו. הערב זה רבנו ארי הקדוש, רבי גדליה חיון, הוא ייסד את ישיבת בית אל, הוא חמיב של הרשש הקדוש, הרשש חתן שלו, הרשש חתן שלו המשיך, היה דור שני, הוא ראש ישיבה שני של בית אל, ישיבת המקובלים דאז, גם רבי חיים רייזר, גורג'ינסקי, וכן על זה הדרך, כל יום בימים האלו יש כמה גאוני עולם צדיקים גדולים, זה הבא אמר למה? שביל למתק דינים מעם ישראל בימים האלו. והעבודה שלנו בימים האלו, להרבות באהבת ישראל. כבוד האדם, כבוד הזולת. וזה הדגל של העבודה של הימים האלו. לכן אשר האדם, שאף פעם נוגע למחלוקת, ועד רבה.
יש אמרה שגורה בפינו, מפי כמה גאוני עולם. היא אומרת הרב שך. אני שמעתי אותה, לא מהרב שך, מרבי אהרון לב שטיינמן. נער הייתי, גם זקנתי, ולא ראיתי, מבטר מפסיד. עוד פעם, נער הייתי, גם זקנתי, לא ראיתי, מבטר מפסיד. זה מפתח לחיים. מי שיקח אותו, יהיה לו חיים מאוד שמחים. מאוד טובים. לפעמים ויתור הוא כואב, אז אתה מסתכל לאורך זמן, הוא ברכה מעין כמוה. פעמים קורה, שעובר על אדם איזה רעמים. אתם יודעים איזה רעמים? שלא תדעו. פתאום קם עליו הרגש. חלילה שלא יקום איזה צרה שלא טוב. בימים הראשונים, נראה לו כאילו, עולמו חשך בעדו, חס ושלום. זה נקרא הכנעה, הלב נשבר. אחרי כמה שבועות, כמה חודשים, התחיל לחשוב, שמה, יצא בזבולי תועלת. נגיד אדם עבד במקום עבודה, 20-30 שנה, מקום בטוח, פתאום יום אחד, הצעיר אחד, בוא, שלח אותו הביתה. אתה שולח אותי, ששנולד אני כבר עובד כאן. נפגע מאוד. זה פצצה לחיים שלו. פתאום יום אחד הוא שואל את עצמו, אתה יודע מה, זה מזה תועלת. למה? ניסיון יש לי, נהייתי עצמאי, קום להרוויח 8,000, אתה יודע שם 40,000. לא יותר טוב? ברוך השם, השתבח שמו, פרנסה בי 5. אז מצוין. יש כאן 3 שלבים. השלב הראשון של המשבר הוא מאוד קשה. כאילו נגמר העולם. השלב השני, שהנפש עוברת, זה נקרא הבדלה. תשמע, אולי כן יש מעלות לפיתורים האלו. אולי יש. בכל זאת תוספת ככה וככה וככה וככה. השלב השלישי, אדם נהיה אסיר תודה להשם על המכה הזאת. כי המכה הזאת שינתה לו חיים, המכה הזאת פתחה לו הרבה אפיקים, פתחה לו הרבה שערים. הרבה אנשים שאני זוכר, לפני הקורונה, ואחרי הקורונה, השתנו החיים שלהם מקצה לקצה, לטובה ולברכה. דברים שלפני הקורונה לוקח להם 12 שעות, היום בעידן הקורונה, עם הטכנולוגיה של העולם, והזום שנפתח וכל מיני דברים, לקח להם שעתיים. התפנה להם 10 שעות ביום. 10 שעות ביום, זה הרבה זמן. זה המון זמן, זה המון. זה המון המון זמן להשתבח שבוע. עוד 50 שעות בשבוע, זה עוד 200 שעות בחודש. שעות עלו, פתחו עוד עולם ומלוא, כדור ארץ וחצי. נמצאנו למדים שתי דברים. א', אין הרע יורד מן השמיים. ב', מה שכבר מגיע, צריך כלי לקבל אותו. ואם אדם מאמין וסמוך ובטוח בהשם יתברך, שכל מה שהשם עושה טוב, תחליט טוב, יהיה לו רק ברכה בזה. יהיה לו ברכה גדולה. יהיה לו שמחה. יהיה לו השראת שכינה. תשרה ברכה במעשה ידיו. בוא נמשיך עוד כמה שורות. נראה כשאני מזמן בסדר? לא יודע מה שם. טוב, כמה דקות. וכולם מעיין אחד, הלא הוא רבי ישראל והשם דוב. ואני לא זכתי רק לראות פני תלמידו, האלוקי רבי דוב בערך. דרך הצדיק הזה של ברכה, אבל אתה אני כותב. רבי דוב בערך, אלו מסכן בעד ברגליים. היה הולך, הרגליים שלהם היה מדדה כזה, היה קצת רעש, הרגליים שלהם נגררות, שהיה הולך בדרך, ככה אפילו במסדרון, הם היו רועדים, שכינה הייתה שורה עליו, פעם הגאון מבילנה, שהיה, הוא ריכז את כל המחלוקת, אז ריכז נגד החסידים, שלח שתי תלמידים שלו, שהם היו גאונים גדולים בתור, ענקים, לטעות על קנקנו, עכשיו רבי דובר, הלכו לבית מדרש לא מצאו אותו, הלכו אחריו ליער, מצאו אותו שמתבודד, שעות ארוכות, בין כמה יצים יש לבין איזה ספסל, ואנחנו זכו לו בשרה פי קודש. הוא בתורה, אין טלפונים, 250 שנה, לא טלפונים, לא חשמל, שום סיבה לתרדה, בטבע, לגמרי מנותק מהעולם, זהו.
כולם תלית תפילין, הוא אחוז מעולמות עליונים. הסתכלו על הפנים שלו, מ-50 מטר מרחק, ברחו, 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 כל עוד נפשם בהם. אמר להם הגאון מווילנה, מה ראיתם? מוראינו, דוב גדול, ענק, ועליו שכינה גדולה, גדולה, גדולה. כך היה רבי דוב בר. מכונה מגיד עם עזריש. הוא היה רבו של בעתניה ושל כל גאון העולם. והוא זכה לקבל ממנו. ואחר זה בא אליי, כתבי הקודש מדברי קודשו מלווים לב החרדים לעבודת השם מטבח באמת. אף כמה פעמים הייתי לפני האשל הגדול, רבי מנחם מנדל פרמישלן, גם זכות להגן עלינו. ויותר להבדיל בין החיים, זה רבי יחיל מיכל מזלוטשוב. הוא רבי יחיל מיכל מזלוטשוב, הוא היה תלמיד ישירות של הבעל שם טוב הקדוש. הוא היה הבן של רבי יצחק מדרוויץ'. הבעל שם טוב, העיד על הרבי יצחק, זה אבא של רבי יחיל מיכל. תראו מה זה כוח. אני אומר לכם, אם באתם לכאן הם רק לשמוע את המשפט הבא, קיבלתם 100 מיליון דולר מזומן עכשיו, צ'ק, עכשיו זמין. הבעל שם טוב העיד על רבי יצחק, זה אבא של רבי יחיל מיכל הזה, שהוא נולד, הוא היה נשמה הכי נמוכה בדורו. והוא הגיע למדרגה של רבי שמעון בר יוחאי. שימו לב, נולד, נשמה הכי נמוכה בדור, והגיע למדרגה הכי גבוהה שיכולה להיות, הוא אמר איך, בכוח מה? בכוח ההודעה להשם. לא היה מפסיק להודות כל דבר להשם. הודעה פשוטה, הודעה פשוטה. תראו כמה שווה הדיבור עם השם יתברך. לא צריך לסמוך על בני אדם. דוד המלך אומר, אשליך לשם יערך. אנחנו מדבר עם אבא שבשמיים, רבונו של עולם, כל השיחה שלנו איתו. הכוח של אמותינו, זה דיבור עם השם. סבתא שלי, אמא של אבא, רינה, שווה, שלשום היה הזכרה שלה. היא לא יודעת כרוך טוב. הייתה מאוד חריפה, חריפה צריך ללמוד. אישה מאוד מאוד גדולה, צדקת גדולה. היא לא יודעת כרוך טוב אמנם, אבל כל היום דיברה עם השם. כל מילה שלה זה היה כליעה בול. שכינה דיברה מהגרון שלהם. הם לא הסיחו דעת מהשם אף פעם. הם היו תוקעים מסמר בקיר, אומרים לשם מייחוד קודשי ברוך שניתן. שותלים נענה בגינה, אומרים לשם מייחוד קודשי ברוך שניתן. לא היה להם שום דבר ששתות. תגיד להם לקום בשמונה בבוקר, חנה קצת המזולק. שלוש, ארבע בבוקר הם קוראים בכנסת איפה. זמן כמה. ישנו, לא ישנו, כמה ישנו, מי זה מעניין בכלל? הדור הזה יפסיד, הדור שלה יפסיד פעם קריאת שמה בעונתה. אין מצב, תגיד לו. אני זוכר פעם אבא אמר לי, בואו נלך לבקר אחד מהמתפללים שבית הכנסת שחלה לו עליכם, אמר עלינו, היה לו לוקמיה, שמשמור בדם. רופאים לא נתנו לו יותר מחודש חודשיים, כי למה זה גמור. אני מכיר אותו המון שנים, המון. אבא אמר לי בו מצווה, בקור חולים בוא נלך לבקר אותו. אנחנו נסענו לבקר אותו, יושב בבית. הוא מאוד התרגש שגענו אליו, ישבנו אותו, שימחנו אותו. אבא שואל אותו, איך אתה עושה? זה חודש שלו יגיע לבית כנסת. אני מתפעל פה ליד הבית או בכנסת. ומה אמר לך הרופא? שטויות, מה אמר? מה אסור לצאת מהבית? אז איך אתה הולך לבית כנסת? בוא אני משוגע. להפסיד תפילה בבית כנסת? מה, אני תפילה בבית? מה, ואתה חולה? עבר כמעט 20 שנה מהביקור הזה, הוא עוד חי, הוא עוד בריא ושמח, והוא ממשיך לבוא בבית כנסת כל יום ב-4 בבוקר. כשיצאנו אבא אמר לי משפט, אמר לי, ראית את הירת שמיים שלהם? ראית את התמימות שלו? מאנשים כאלו, גם מלאך המוות מפחד. הנה מלאך, עבר כמעט 20 שנה מהביקור חולים הזה, לפי הרופאים כבר מזמן היה צריך להיות 20 שנה לעם. אני אומר לך, הוא חי ושמח ומתפקד, מי שירות תגיד, הוא בן 65, אף אחד ישים עליו שנות המאה שלו.
תפקד כאחד האדם, שמח, מבסוט, מרים, הולך, כל בסדר, שתבח שבולד. אוקיי, איש. שמח. כן, שמח, למה? זה ברכה. זה ברכה. התמימות שלהם, עבודת השם הייתה בראש סדר העדיפויות שלהם. הם עבדו את השם בתמימות, בשום תחכומים. בשביל זה, איפה הם שמו יד הם הצליחו. אז אולי הם לא היו עשירים גדולים, אבל לא רעבים ללחם ברוך השם. ומה שהם צריכים השם שלח להם, הם לא גרים ברחוב, יש להם בית משלהם, יש להם גם ברוך השם גם פרנסה, ויש להם גם שמחה. רואים ברוך השם בנים ובנות ונכדים, בנינים וצאצאים ובני צאצאים בלי עין הרע. נזכה כולנו ככה לראות בנים ובני בנים, נכדים, נינים וצאצאים, כולם בריאים ושלמים ושמחים. אני רק אסכם. הם נתנו כמו פתיחה והקדמה. בחורף בלי נדר זה כן השם שיהיה רצף, נוכל איתים תחופות מסודר, זרת השם יעזרון השם לסדר את זה. נסיק רק מסקנות מהיום. פתחנו וגיליתי דעתי בעניין של הקורונה, כי נשאלתי עליו אלפי שאלות ולא תמיד אפשר לענות. גיליתי דעתי בפני קהל ששומע אותנו הרבה שנים, ואני חושב שלא צריך להתבלבל, לא צריך להתווכח עם האנשים בעולם. כן עניין לקפוא דעתנו על אף אחד, אבל כאן יש כאן דיני נפשות במידה מסוימת, ולהכניס את הדברים לפרופורציה חייב. ומי שינתח את כל מה שקרה בתקופת הקורונה, במקביל למה שקרה בפוליטיקה, שכלום לא היה טבעי, מתי היה כאן ארבע בחירות, ובמהלך כזה קצר. והחמישה קרה תרנגולת. מתי קרה מצב כזה, שראש ממשלה לוקח ארבע פעמים, והוא לא מצליח להקים ממשלה, ובסוף השמאל לוקח. צריך להיות עיוור לראות כאן, את ההשגחה הפרטית, שהקדוש ברוך הוא מכוון כל פרט כאן עד הדקי דקויות. אני לא צריך להסתנבר, כל בסדר, יש יד מכוונת. כן, צריך להבין את העניין ומה השם רוצה מאיתנו והמסר שהקדוש ברוך הוא שולח לנו. וזה כן חייב להיות. ותראו שאותה מנגינה מתואמת בין המערך הזה למערך הזה. פתאום מקביל למשפט הזה, פתאום זה, פתאום זה, זה. זה היה יותר מדי, יותר מדי עיוור, לא לזהות את המשחק המחור שהיה מראש. ומי שהבין את זה, הוא גם הבין לבד את הצד שמה יקרה עוד שבועיים ושלוש וחודש, ולא צריך להיות כזה יחרחה מגוען. קודם תלוי בה. אמונות, זה המצב, זה נתון. אז למה לטעת בנפש של הילדים שלנו, של נשותינו, של הקהל? מה לא מספיק לאנשים, יש להם התמודדויות בחיים, צריך להוסיף להם עוד התמודדויות. זאת ועוד. אתם רוצים נוסחה שתחסוך לכם אלפי מחלות? זה כתב בן איש חי. בן איש חי כתב כמעט 100 ספרים. יש לו ספר מצוות אנשים. תראו, לפני 150 שנה, תראה מה כתב בן איש חי, ברוך הקודש בו בסלי, אמר לאבא פעם, באי לשנה, בן איש חי, אני שופתו, אני ראיתי, דמות יוקנו חקוקה בכיסא הכבוד. ככה אמר בבא סאלי לאבא, הפה שלו. אמרת בן איש חי, אמרת הכל. בן איש חי כתב אישה שרוצה לחסוך כל המחלות שבעולם מהבית שלה, מבעלה ובניה, תפתח כל בוקר את כל החלון של הבית 3 שעות. פשוט, כמה עולה לפתח חלונות? צורי, כמה עולה לפתח חלונות? הרבה כסף? כלום, אוויר, השתבח שמו. למה, מה ההיגיון? אומר בן איש חי, כל המחלות שורשם בחיידקים שתקועים באוויר. תפתח כל החלונות, סירקולציה, זרימת אוויר זו. מפה לקחתי את ההיגיון, שים את המסכה, מה המשמעות? תבינו לבד, לא צריך. לא צריך את זה. פשוט, אוויר. יום אחד פנו אליי זוג אחד, שהתינוק שלהם, בן שנה וחצי, כבר ככה וחום וככה, וכל מיני בעיות קשות. אמרתי להם 2 דברים. אמרתי להם מה שכתב בן איש חי, יפתח חלונות כל בוקר 3 שעות,
ואמרתי להם יתר היממה להקפיד על טמפרטורה 22 ל-25 מעלות בבית, חורף קיץ. התשובה הזאת הייתה מדי פשוטה לאישה, זה לא מתאים, זה לא איזה נוסחה עם איזה מילים של 19 אותיות ומעלה. אז אמרו, מדבר שטויות, תהילו חצי שנה בבתי חולים, אולי איזה 17 רופאים מומחים עברו, אולי איזה 40 אלף שקל רק נשפח בדרך לפגישות, לרופאים, והילד סבל חצי שנה. תראו, זו משפחה מטעתעת. אחרי חצי שנה הגיעו למסקנה, טמפרטורה 22-25 מעלות וככה וככה. אמרה אישה לבעל ימינו, מירת שמיים, וגרם מזל או שכל, היינו מקשיבים למי שאמר לפני חצי שנה את המשפט הזה. אני לא אמרתי את זה, זה רבותינו אמרו את זה. מה שאמרתי עכשיו זה גמרא ארוכה. התורה נותנת לנו חיים, דרך חיים, לא צריך להסתנבר. השם שולח לנו אוויר טוב, אוויר של ארץ ישראל זה אוויר מחכים, אוויר מכיסא הכבוד, במושב יש עוד יתרון של הפרדיסים מסביב, שתבח שמו. אתם יודעים כמה סגולות רפואיות יש אפילו בעשבים הפשוטים האלו. זה ברכה. זה ברכה, אני לא צוחק, זה ברכה גדולה. הגמרא מספרת, שמואל היה חכם, היה רופא. היה אחד מגדולי הרופאים בעולם היה שמואל. הגיע לרבי, רבי יהודה הנשיא, היה תלמיד של רבי טור הרמב״ם, מקדמה ליד החזקה, הביא שמואל תלמיד של רבי. רבי סבל מכאבי שיניים. כאבי שיניים מוות. אוי, לא על אף אחד. רבי היה סטניס גדול. אמר לו רבנו, אני אעשה לך תרופה לשיניים. לא. אעשה לך רק משהו. קצת צורף. לא. היה מפחד. טוב, אני רק אמרח לך משחיים מבחוץ. לא. טוב, אני רק אביא לך רק תרופה קצתה. לא. טוב, מחי לערב. אתה יכול לשים ראש על הקרית? כן. טוב. זה לא מפחד הרב? לא מפחד. אתה יכול גם עד הבוקר לא להרים את הראש מהכרית? כן, אין בעיה, בסדר. זהו, תשים את הראש על הכרית. אבל רק מעכשיו עד הבוקר, אל תרים את הראש, תישן ברצף. בסדר, זה אני יכול לעשות. שם לו איזה עשב מתחת הכרית, קם בבוקר נעלם הכל. למה? רבין ישחי, העשב מעלה הבל מסוים. יש זוהר שמות, מדבר על חוכמת העשבים. אתם יודעים, כל השם עשה בטבע. אנחנו לא צריכים את כל זה. מי שמחובר למה שהשם עשה, בכל דבר הוא מוצא אלוקות. בכל דבר הוא מוצא את גילוי רצון השם. בכל דבר הוא מוצא את השליחות שלו, את היופי של הבריאה, את החן והחסד שהשם עשה, השתבח שמו. לכן המתכונת להצליח, זה על חיים פשוטים, חיים תמימים, חיים שמחים, לעשות סדר יום, כבר מתי יש כמה, חופש, לא חופש, שחרית זה שחרית, באותה שעה כל השנה, 5 בבוקר, לימוד לפני, מקווה, לימוד אחרי, עוד שעה, שעתיים שאתה יכול, תקופות של עבודה פחות, תקופות משוחררות יותר, פת שחרית בזמן, עבודה בזמן, אישה וילדים בזמן, חיים מתוקנים, חיים בריאים, זהו, חיים שמחים, חיים שלווים, לא דיברנו שום דבר משולל להיגאל, דיברתי רק בתוך היגיון, והם נורמטיביים ביותר. ואני לחיים בריאים. לא צריך להיכנס ללחץ וסטרס מאף אחד, מחרדות. יש אישה בחרדה להיקלט להיריון. הלחץ הזה להיקלט, מפריש הורמון שקוטל את כל הזרע. ואין שום בעיה, לא לו לא, ולא לה. זה נקרא להוליד בעיות. נו, עושים נחת, שלווה, הכל יבוא. זה נקרא לשנור בתום, ילך בתום, ילך, בטח, להבדיל מעקש לרחב עם הדעה, למה צריך להתאר? איך? מה השם עשה טוב? מה השם עשה טוב? לנהל חיים בריאים ושמחים. אף אחד לא ידע מה יהיה דיום. אמרתי לך, כן צריך לדאוג למסור נפש? לא לחתור. למסור נפש לקדושה וצניעות. למסור נפש על שמירת העניים בדור שלנו. זו חובה, זה דאורייתא, לא תטורו, זה לא בעלי המוסר אמרו, זה מצוות עשה דאורייתא, שחוזרים עליה כמה פעמים ביום.
כן צריך למסור נפש על קדושת הבית, על שמירת מצוות הבית, על כבוד הבית, על מצוות השם, להנחיל דרך ישרה לבנים, לבנות, לרעיה יקרה, לבנות מערכת של נאמנות, של שמחה, להמשיך דרך חברות הקדושים. אז למדנו היום משהו חשוב, לפחות התחלנו. ירצה השם, נכנס למסלול מסודר, נעלה ונתעלה בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא יכתוב את כולנו לחיים טובים. יש לנו 55 יום לראש השנה. הנה אני כפיך לאל בעזרת השם. השם יכתוב את כולנו לחיים טובים. הנה חלפה לעוד שנה. סימנה מהשפות ירים אביון. תשפ"א תהיה את השפות. מהשפות ירים אביון. לרומם כל יהודי מאיפה שנמצא עד תכלית העלייה. להשפיע לכל אחד מהקהל הקדוש. כל השפע צריך לו. בבריאות גוף ונפש. שמחה, ברכה, שפע, ישועה, רחמים, הצלחה, סייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא מופלגה. ברכה בכל העניינים למעלה מהמשוער, למעלה מטעם ודעת. להשפיע ויריקה לכם כל השפע צריך לכם. אלו שהגיע ילדים לפרקם יזכו להקים בתים קדושים. אלו שזכרו לחתן את הילדים רואו, נכדים נינים וצאצאים. גם פרנסה טובה, וסייעתא דשמיא, ובריאות טובה. בכלל זה כל החולים, נשלח להם שם רפואה שלמה. ויתמיד בריאותנו בכלל הבריאים. נזכה לקבל פני משיח, תזכנו בחסד וברחמים. נזכה תמיד מהצד של הנותנים. ומשפיעים מכל אדם טוב תמיד. לתקן אותנו בעצה טובה, בעצה ישרה, בעצה נכונה. להוליד בבנים שלנו ביטחון, ביטחון עצמי, רגישות נכונה לזולת, כבוד האדם, כבוד השם יתברך מעל הכל, ויתה על השם המלוכה. ברכה לבית הקדוש הזה, צור אלה שלנו, צור אל בן אביחיל, שבע, ברכה, שמחה, נחת, ישועה, ישועה וישועה, ירבו שמחות בבית הקדוש הזה, ירבו ברכה במונחם, ברכה בגבולכם, כל אחד מהקהל הקדוש, המוטי שלנו, לאריכות ימים, לשמחה, לברכה, למציאות חן, לכל הטוב שבעולם. אתם שלום ותכם שלום, זכי הרב מרבי עמיר שלנו, אין כמו בעולם. כל אחד מהקהל הקדוש, נשפע לברכה, כוחות ויכולות. אתם שלום ובתכם שלום. ישפיע כל הטוב שבעולם, מגיע עצמו.